love you bella love you bella אנחנו מאוד מתרגשים, אנחנו מאוד עבדנו על זה מאוד קשה, גם אני, גם עידן. איתנו יושב גם חן, המפיק המוזיקלי שלנו, שהוא עשה עבודה יוצאת מן הכלל, שהוא עזר לנו להוליד שיר. התחלתי עם אישהי איטלקייה בבורגס, שהייתי שם לפני הצבא. ואתה יודע, אתה מנסה תקשר איתה שם, כי אתה לא כזה דובר את השפה. ואז פתחתי את הגוגל תרגם בטלפון. וניסיתי לדבר איתה, אז רשמתי כל מיני מילים להחמיא לה, ואז למעשה הפעלתי את הצליל שלה על הזה, ואז ככה אמרתי לה. שהיא דיברה. כן, אז אמרתי לה, את הכי יפה בעולם, רשמתי, ותרגם לי את זה ללפיובלה, באיטלקית. אז ככה אמרתי לה, זה ממש מילה שנתקעה לנו ככה בכל החברים. אמרתי, שמוציאים שיר חייבים להביא זה. חייבים, הוא אמר, חייבים להביא את המילה הזאת. תמיד זה החלום שלו. בגיל קטן, אתה אמר, לא שאני עושה משהו ככה, בוגר את האומץ והולך על זה, אני רוצה לעשות את זה עם מישהו שנותן לי את הביטחון ואת מה שאני צריך. על מה מספר השיר? הופה. שיר אהבה. הופה, אתה היית מאוהב פעם הבא? אתה היית מאוהב פעם? אז תחשוב שאתה מאוהב, אתה כל הזמן מחמיא לה, אבל אתה גם אוהב את המשחק של המחמאות. אתה נהנה, יש בנות שאתה מחמיא להן והן נהנות מזה. זה שיר שנולד מההתחלה מאפס מפה. התחלנו לעבוד על ההפקה שלו משהו כמו שבוע, שבועיים. הם השתפשפו, באו להקליט 4-5 פעמים. מעבר להכל, במוזיקה הדבר הכי חשוב זה לחן ומילים. והשיר הוא טוב. איך זה באמת לעשות את הקפיצה הזאת בין הרשת לעולם המוזיקה? ברגע שכוכב רשת מוציא שיר, אז אנחנו הולכים, כלומר, עוברים את הקפיצת מדרגה קדימה. למעשה, ממשיכים את התחום הזה של האינסטגרם ויוצאים לעוד תחום חדש. מגלים עוד הרבה אופקים חדשים. בשיר אני יותר עושה את הראפ ואת הזה, אז צריך באמת להרגיש שאתה נהנה בזמן שאתה שר. אז היה אחד מהדברים שלימדו אותי פה, שבמוזיקה, אם אתה נהנה, שומעים שאתה נהנה. בכל מקרה, אתם תתקלו בתגובות של מה פתאום עם כוכבי רשת שנהיו זמרים. לא משנה מה נעשה, תמיד יהיה ביקורת. שלילית וחיובית, צריכים עוד לקבל הכל, לטוב ולרע. מבחינתי, אנחנו לוקחים את זה תמיד כביקורת, ביקורות בונות אנחנו לוקחים לעצמנו להשתפר לאבא, ביקורות שליליות מעבר לזה אנחנו קוראים, מעיינים בהם, לא תמיד מתייחסים. אתם מצפים גם להגיע עם השיר הזה לרדיו או לכל מיני דברים כאלה? קווין יש לו סוכן שנקרא רונן צרפתי, שהוא גם יטפל לו בעניין של התקשורת. בהתחלה זה היה בשביל הגשמה עצמית. ואז לאט לאט אתה מתאהב במה שאתה עושה. אנחנו באמת מאמינים בעצמנו, ואנחנו מקווים להגיע הכי רחוק שאפשר, בעזרת השם. מישהו לא מזמן אמר לי שבפסטיגל הבא הוא יהיה מובנה כולו מכוכבי רשת. זאת אומרת, זה מה שהאנשים אוהבים, זה מה שהקהל אוהב. בשיר או בקליפ יש אלמנטים גם של הומור, כמו שמאפיין את הסרטונים שלכם למשל? בטח. חייבים לשלב, אין, זה התמכרות. אין, זה כבר חלק מאיתנו, אם פתאום יום הוא לא מצחיק, אני לא יודע מה קרה. חולה. מה קרה? חולה, שפטע שמה לו. מאוד קשה היום, להתעלות את עצמך כל שבוע מחדש, זאת אומרת, אנחנו עושים סרטון על בסיס שבועי. אז על אחת חמה וחמה לעשות שיר, יש לך הרבה יותר שירים שנעשו, הרבה סגנונות, וכל השירים פחות או יותר, אתה יודע, שירי אהבה, צריך לבוא עם משהו באמת שלא היה ייחודי, אני חושב שפה הבאנו את זה לצד הטוב ביותר. סרטונים אתם כבר משחררים בכמויות מסחריות, יש סיכוי שגם הלעיתים ישתחררו ככה באחד אחרי השני? הוא מנסה להוציא פה אייטם ככה בשושו! איך יאללה גולן אומר? ימים יגידו. ימים יגידו, יפה.